בכי עכשיו בדיוק כשמצלמים, את צריכה להיראות שמחה. איזה כיף שמחה. לנו. נונה, תראי איך את מוצצת אצבע. יופי. יופי. תראי, אבא עושה לך אמבטיה. איזה כיף. אבא עושה לי אמבטיה. הוא משפשף לי את כל המקומות. בכל מקום. איזה כיף. איזה כיף לי. ואני מוצצת את האצבע, ונעים לי בתוך המים. איזה כיף לנו. איזה כיף. יואו. אבא חד את כל הכפנים. אז תעשי פלח פלח ברגליים. תראי איך כיף לך ברגליים. כן. איזה כיף. לא לבכות. לא לבכות. לא. ככה הראש שלך למעלה. הראש פה למעלה. הנה. נונה. הנה. נונה. קטנטנונה. פצפצולה. לא לבכות. לא לבכות, נונה. חמודה. לא לבכות. איזה יופי. נראה לי זהו.